אני לקחתי על עצמי החלטה לעשות טיפול קראטין בשיער. עד כמה שאני אוהבת את הטלטלים שלי, ובכללי אוהבת טלטלים, קשה לי לטפל בהם, קשה לי. בגלל זה שנה שלמה, אפילו נראה לי יותר הייתי עם צמות. הורדתי את הצמות לכבוד החתונה של אחותי, ובאמת שאפילו שבוע לא יכולתי לראות את השיער שלי עד כמה הוא מקובץ. זה מעצבן מאוד. אז ככה השיער שלי נראה עכשיו. אתם רואים את הטלטלים הקטנים האלה שאני מאוד אוהבת? אבל אתם יודעים כמה זמן לקח לי פאקינג לעצב אותם, את הטלטל הזה? כמה ג'ל הייתי צריכה לשים בשיער שלי? כמה ג'ל? ראיתי שיש משהו שנקרא טיפול קראטין, שזה לא כמו החלקת קראטין, שהוא בעצם בא לשקם את השיער יותר מאשר להחליק אותו. מה זה אומר? שהטלטלים שלי יישמרו. אם אני אעשה את כל הדברים לפי ההוראות, זה פשוט יהיו טלטלים יותר רגועים, ככה שאני אוכל להמשיך לטפל בהם. עכשיו, קראטין לא מחליף טיפול בלחות לשיער. מה זה אומר? הקראטין בא לשקם את השערה. זה חלבון מסוים שהוא חודר לחורים שיש בשיער, הוא משלים את החוסרים שיש בשערה, ואז בעצם היא נהיית יותר רכה, היא נהיית יותר גמישה, היא נהיית יותר חלקה, זאת אומרת חלקה במרקם שלה. אבל זה לא מחליף טיפול לחוטי בשיער. זאת אומרת שעדיין צריך לשים את השמנים, ועדיין צריך לשים קרם לחוט מותאם לטלטלים, ועדיין צריך להשתמש במסכות עתירות לחוט, וכל הדברים האלה זה לא במקום. נסעתי לתל אביב לאיזושהי חנות מאוד חמודה. רגע, הוא הביא לי כרטיס ביקור שלו. זה לא ממומן, אבל הוא היה מקסים. אז כאילו, וואלה, אני לא יודעת כמה זמן הסרטון הזה יהיה, יכול להיות שאני אחלק אותו לחלקים. סנטר היר, זה כרטיס שאם קונים, אז כאילו מקבלים הנחה. אז בקיצור, השלבים הם כאלה. אני עכשיו חופפת את השיער, זו ערכה שבה, זאת הערכה, היא באה עם שמפו, אוקיי? שמפו יהודי, שבעצם אני הולכת לחפוף את השיער טוב עם השמפו, ללבשת טוב את השיער, ואז אני שמה את הקראטין עצמו, שהבקבוק מספיק נגיד פעמיים, אבל בגלל שהשיער שלי ממש יבש, הוא ישתה את זה כמו מים, ואז אחר כך אני קצת כזה אסרק את החומר עם הטלטלים שלי, ואני אשים כובע כזה. עכשיו בדרך כלל מחכים עם החומר, אני אגיד לכם כמה זמן, מחכים בין 45 ל-60 דקות לפי ההוראות. אני הולכת לחכות לפי המוכר שמכר לי את הקראטין, הוא גם ספר במקצוע, וכשהוא ראה את הטלטלים שלי הוא אמר לי, תישארי איתם שעה וחצי, בגלל שהטלטלים שלך צריכים את זה, צריכים את השיקום הזה. אז אני אשאר עם החומר שעה וחצי, ואז אני אחפוף שוב את השיער רק עם מים, ואני לא אוציא את כל החומר. רשום בהוראות שצריך להוציא ולהשאיר מהחומר בערך 30%. אין איזה הגדרה מדויקת, מה זה 30%? ולי הוא אמר, תשאירי קצת יותר, אוקיי? ואחרי שאני שוטפת במים, ומשאירה, נגיד, 40% מהחומר על השיער שלי, לא יודעת איך אני אעמוד את זה, אבל כאילו אני אנסה. אני לוקחת פן עם המסרק הזה, ואני הולכת לעבור על השיער שלי עם פן. שפן לא עשיתי שאני חייב לעשות פן, כי החום של הפן מחדיר את הקראטין יותר לתוך השיער. אחרי שאני עושה את הפן, אני נשארת עם הפן יומיים, צריך להישאר עם החומר יומיים, ואז לחפוף אותו, ואז אני אראה איך הטלטלים שלי נראים. אז בואו נתחיל עם התהליך הזה. זה פעם ראשונה שאני נותנת לחומר מסוים לגעת בשיער שלי, אבל לפי מה שהבנתי זה משקם וזה לא הורס, במיוחד אם עושים את זה נכון. אז אני אתנסה על עצמי ואני אעדכן אתכם. ברור, תראו את הטלטל חמוד. לא, זה חמוד. אמא, חמודי קטן.